ערב טוב, תודה לכולם שבאתם היום, י"ד אלול. היום יש לנו ערב מאוד מאוד מעניין, יש לנו מצד אחד לימוד בדבר סליחות וסליחה, ובצד השני יש לנו שני רפרטוארים של מוזיקה, האחד מתוך אוצר הזמר העברי, שירים עבריים ברוח הסתיו, והשני קטעי סליחות, ממיטב המלחינים של היצירות במה שנקרא חזנות אשכנזית, ויש לנו שני מבצעים, הזמרת אודליה כהן, אודליה דהן, וזו הפתעה, היא מחליפה את הזמרת יעלה אביטל שחלתה בדיוק היום בבוקר. אז דבר ראשון נאחל לה ברוח טובה שתחלים במהרה, ואנחנו מקווים שבקונצרט הבא היא תוכל להיות איתנו. ואנחנו מודים מאוד לאודליה דהן עם הגיטריסט רועי חן, שהצליחו בכוחות משותפים לעשות חזרות ולהגיע אלינו היום, והם יפתחו בשלושה שירים. השירים נמצאים פה בשני השולחנות שמימיני, מתוך אוצרות המחלקה למוזיקה, בכתבי יד ובדפוסים מעניינים, אז אם יהיה לכם זמן בתום הקונצרט אני ממליצה לכם לעיין בהם. הם יפתחו בשלושה שירים, רוח סתיו, ימים לבנים וסתיו יהודי. אני מזמינה את אודליה דהן ואת רועי חן בגיטרה. תתבייש, היה עצוב, אל תצטער, אם תצטער, זוהי עונה כזאת חבוב, זה רק הסתיו וזה עובר, לך ערירי בליל העיר, הבית לרום, חפש כוכב, מותר מותר גם לצעיר, להיות טיפה זקן בסתיו, זה הסתיו עם הענן ועם הרוח המייבב, ואם אתה סתם ציניקן בכל זאת זה צובט בלב. הנה באווירה כזאת לנערה שוב אין אומרים, היי, ובמותק בואי לרקוד, אלא הביטי ליל סתיו, אתה צוחק, שטויות, שטויות, מן התרגשות, או מה פתאום, אז למה זר סתווניות, שלחת לה ילדה פתאום, זה הסתיו עם הענן, ועם הרוח המייבב, ואם אתה סתם ציניקן, בכל זאת זה צובט בלב. זה הסתיו עם הענן, ועם הרוח המייבב, ואם אתה סתם ציניקן, בכל זאת זה צובט בלב. ימים לבנים ארוכים כמו
בקיץ קרני החמה, שלוות בדידות גדולה על מרחב הנהר. חלונות פתוחים לרווחה אל תכלת דממה, גשרים ישרים וגבוהים בין אתמול ומחר. כל כך קל לשאת שתיקתכם, ימים לבנים וריקים, הן עיניי למדו לחייך וחדלו מי שכבר לזרז על לוח שעון את מרוץ הדקים. ישרים וגבוהים הקשרים בין אתמול ומחר. לבבי התרגל אל עצמו ומונה במתינות דפיקותיו, ולמתג הקצב הרך מתפייס, מוותר ונרגע. כתינוק מזמר שיר ארסו, טרם סגור את עיניו, את האם הלאה פסקה מזמר נרדמה. סתיו יהודי בארץ אבותיי שולח בי רמזי אלוף. כבר משתגעות בקצת הציפורים הקטנטנות שורקות העשר של יום. שופרות לפתוח שערי שמיים ופנים יהודיות מן הגולה בפרפר נוגה ירחפו לפני כיסא אדון עולם. סתיו יהודי בארץ צוותיי שולח בי רמזי אלוף. כבר משתגעות בקצת הציפורים הקטנטנות שורקות העצב של יום הכיפורים. אז התעקע בשופרות לפתוח שערי שמיים ופנים יהודיות מן הגולה בפרפר נוגה ירחפו לפני כיסא אדון עולם. ובקשות ותחנונים וניצוצות הרבה בעומק עיניהם.
ייתקע בשופרות לפתוח שערי שמיים ופנים יהודיות מן הגולה באפרפר נוגה ירחפו לפני כיסא אדון עולם סתיו יהודי בארץ אבותיי שולח בי תודה לרועי חן ולאודליה דהן שעוד יחזרו בשלושה שירים ואני שמחה להזמין את מנהלת אגף תרבות ואישה רבת פעלים בתחומים שונים ומגוונים ובעיקר בתחום של לימוד יהדות אפשר להגיד וטקסטים מתחום היהדות והיא תלמד אותנו שני שיעורים קצרים ברוח אלול ובהסליחות אני מזמינה את דוקטור רות קלדרון. ערב טוב. אני חושבת שאני לא אתחבא פה מאחורי העניין הזה. נכון? כדאי גם לראות אחד את השני. ערב טוב. ערב הסליחות הזה, הרעיון שלו פה בספרייה, עבודה משותפת של גילה פלם, אשר על המוזיקה בספרייה הלאומית, ומוריה ברגיל ורותי רובינשטיין, עמיתותיי באגף לתרבות וחינוך, חשבנו שגם ליהודים שאין להם כל כך כישרון לבית כנסת, יש צורך בסליחות, יש צורך בהכנת הנפש, באיזה מקום שאפשר לנוח רגע, סגור טלפונים. לנסות ליצור איזשהו ערב, מעמד, שבו נעזוב את הדברים הקטנים שמעצבנים אותנו, היה כתוב 8 או 8.5, היה חנייה או לא היה חנייה, וננסה, אני תמיד אוהבת לעשות את זה בחוץ, אבל מתקנים את החוץ שלנו, שנה הבאה, אבל החלונות של ארדון הם גם סוג של שמיים. לעצור רגע, לחשוב על השנה הקודמת, ולהתכונן שסוף סוף נגמרו החמסינים של יולי-אוגוסט, לפחות באופן תיאורטי, מתחיל הסתיו בישראל, שהוא בערך שבוע. אבל אנחנו עם רומנטיקה אירופאית של עלים נופלים וזמרי רחוב שרים. לעצור רגע, לחשוב על השנה הקודמת, על מה אנחנו שמחים בו ומה אנחנו מצטערים עליו. ולהכין את הנפש, לרוקן את הנפש ולהכין אותה לקראת שנה חדשה. מי שיש לו אחר כך גם הזדמנות לסליחות בבית כנסת, אז הוא בר מזל מסוג אחד, אבל אני חושבת שראינו כבר בשלושת השירים הראשונים, שהשירים העבריים הם סוג של סידור תפילה. אם אני יכולה לדבר רובנו פחות או יותר מאותו דור, לדור שיודע את רוב המילים בעל פה, ושרנו את זה אלפי פעמים, ופגשנו את המילים האלה בכל מיני הזדמנויות שונות בספירלה של החיים שלנו כילדים קטנים וכנערים וכבחורים וכאנשים וכהורים, ולפעמים מי שזכה כבר כסבים, ויש משהו אליו אני מזמינה אתכם הערב, כמובן גם לשמוע אותנו, מה שנלמד ומה שנשיר, אבל שכל אחד כאן, אם יזדמן לכם שורה אחת, מילה אחת, רעיון אחד, שבאמת ייגע בכם ויעורר את התחושה המתוקה הזאת של אלול, שדברים יכולים להיות יותר טוב, שזה לא קשור לאיראן ולא קשור לאוצר, אלא בתוך החיים הפרטיים שלנו, בתוך מי שאנחנו יודעים שאנחנו יכולים להיות, שיהיה לנו הזדמנות ליותר נקודות של שנהיה שמחים בעצמנו ושריבונו של עולם יהיה שמח בנו. אז אני מבקשת לפתוח בסיפור. הוא מחולק, יש אותו תכף בעברית, אבל נקרא אותו פעם ראשונה בשביל המוזיקה בארמית. זה גם הספרייה הלאומית, אז בטח כולם דוברי ארמית, נכון? מן הסתם, יושבים פה כמה מוריי ורבותיי, אבל אחר כך אני גם נלמד את זה בעברית. אני מזמינה אתכם ללמוד ביחד איתי, זאת לא תהיה הרצאה. רב רחומי,
אבל שכיח קמי דרבה במחוזה. אבל רגיל, דהבאתי לביתי, כל מעלה יום עדי חיפורי. יום אחד, משכתי שמעתה. אבל מסך ידי בית הוא, השתעתי, השתעתי, לאתה. חלש דעתה, אחית דמעתה מעינה, ויתב באיגרה, יפחית איגרה מיתותי, ונח נפשי. עכשיו נראה איך זה התחלף לעברית. אני צריכה לעשות את זה, אני חושבת. אוי, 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 אוי. תראו, זה מזל. זה הקטע הקשה. טוב. רב רחומי. מה זה רב? אל צנברו אותי, תעשו טובה. אתה אומר, קוראים לך? או, מעולה. תעיר אותם, שאני יודע אם אני לומדת. מה זה רב? מה זה רב? מורה, גדול בתורה, מילולית. הרבה. הרבה. זאת אומרת, בלשון חכמים, בן אדם שמקבל תואר רב, הוא לא סתם בן אדם רגיל, אנושי רגיל, אלא הוא סופר סייז, כמו במקדונלד. הגדילו אותו. הוא למד הרבה תורה והוא הפך להיות לא סתם אנושי רגיל, אלא אנושי מאוד. הרבה, רב. מחשבה מעניינת, אני תמיד חושבת לקרוא כך למנהיג רוחני, אני תמיד חושבת בדמקה, שהדמקה הרגילה יכולה לאכול רק אחד, אבל המלכה יכולה לאכול שורה, נכון? אז רב זה כזה שניים. רב. קוראים לרב הזה רב רחומי. ומה זה רחומי? רחמים, מרחם. איזה כיף ללמוד את זה בעברית. לא מזמן למדתי באיטליה, ואף אחד לא יודע עברית. מה עוד זה רחומי? מה אנחנו עוד שומעים? רחם. המילה רחומי בארמית פירושה אהבה. כלומר, קוראים לרב הזה רב אהבה. לריבונו של עולם בגמרא הרבה פעמים קוראים רחמנה, שהוא המרחם. וזה מעניין שבאמת המילה רחומי בארמית יוצאת מן המילה רחם, וזאת בחירה של השפה הארמית, לעומת הבחירה ההפוכה של היוונית לקחת את המילה רחם וליצור ממנה את המושג היסטריה. כלומר, זה שיש לנשים רחם, יש תרבות שחושבת שבגלל זה הן היסטריות וצריך להרגיע אותן, ויש תרבות שחושבת שמתוך היכולת להכיל ישות אחרת בתוך הבטן, לארח מישהו, 9 חודשים, שאת עוד לא מכירה אותו, והוא לוקח לך את השיניים ואת השערות ואת כל מה שאת אוכלת ואת כל מה שאת שותה, ההכלה הזאת של אדם אחר, ההכלה העגולה הזאת היא אהבה, ואז גם כשגבר אוהב, כאילו יש לו רחם של כבוד. אז הרב הזה, זה דבר מעניין, רב זה דבר מאוד גברי, רחומי זה דבר רך, יש בו מין אנשיות בגלל ה... השורש של רחם. אז מה אנחנו מצפים מאדם שקוראים לו רב רחומי? שירחם, לא רק על אשתו. שמה יהיה הכישרון שלו? גם וגם רחמים, אהבה, רב אהבה. הסיפורים האלה, אגדות חכמים מן התלמוד, יש בהם תמיד קצת אירוניה. אז אם אתם מכירים שירי הייקו, סיפורי זן קצרים, מיניאטורים, זה סוג הלך הרוח שאנחנו נפגוש גם כאן. רב רחומי היה מצוי לפני רבה במחוזה. מחוזה היא אחת מארבעת הישיבות הגדולות של בבל, ה-Ivy League של בבל של הזמן, מחוזה, פומפדיטה, נהרדיה וסורה. רבה, שזה כמו רב, עם א' בסוף המילה, מה עושה א' בסוף המילה בארמית? הידיעה. אז הוא הרב, הוא כל כך מפורסם, שבכלל לא קוראים לו בשמו, אנחנו יודעים שקוראים לו אבא אריחה, אבל קוראים לו רבה, והוא ראש הישיבה של מחוזה. רב רחומי ידידנו זכה להתקבל מלגה מלאה עד תואר גבוה אצל רבה במחוזה, והוא יושב מולו. אנחנו יודעים שצורת הישיבה בישיבות בבל, יודעים, חושבים, יש הנחות כאלה, הייתה, הרב יושב, לפחות כך מסופר בסיפורים, על כמה קרים של משי, והתלמידים הטובים ביותר יושבים מולו, והאחרים יושבים בשורות מאחוריהם, ולומדים בדרך של שליחה וחזרה, זריקה וחזרה, הרמין הוא של שאלות ותשובות. אז רב רחומי הגיע, התקבל, עזב את כפרו או עירו, איפה שהוא גר, ואת אשתו, ו...
יושב עכשיו בישיבה, במחוזה, ולומד אצל רבה. אני רוצה לרמוז לכם, להמשך הערב או בכלל החיים, שהיה רגיל, שמישהו היה רגיל בסיפורי האגדה המיניאטורים של חז"ל, משהו רע הולך לקרות. הם לא אוהבים שמישהו עושה דבר מתוך רגילות, מתוך אוטומטיות. בדרך כלל אחרי הווה רגיל, אני מרגישה איזה אור אדום מהבהב, ותוך כמה שורות מישהו ימות או משהו רע יקרה, המספר לא אוהב רגילות. אבל הוא היה רגיל. היה רגיל שהיה, רב רחום היה מצוי לפני רבה במחוזה. היה רגיל שהיה בא לביתו, ביתו בארמית זו אשתו, היה רגיל שהיה בא לביתו, כלומר לאשתו, כל ערב יום הכיפורים. מה דעתכם על ההרגל הזה? פעם בשנה. את אומרת פעם בשנה, כלומר, המספר יצר כאן רגע של אירוניה, כשהוא אומר כל פעם בשנה. נכון? זה לא הולך. כל צריך להיות כל שבוע, כל חודש, כל יום. אבל להגיד, אני בא, בטוח אני בא, כל פעם בשנה. אז כבר יש לנו איזה משהו פה לא לגמרי בסדר. ומה עם הבחירה של יום כיפור? לכפר על כל השנה. אסור בתשמיש המיטה, המון דברים אסורים. בעצם אתה בא הביתה, אתה הולך לבית כנסת ותעמוד בתפילה, אפשר לאכול ביחד, אפשר. זה בחירות, שתי בחירות מעניינות בשלב זה של הסיפור, שהיה רגיל לבוא לביתו כל ערב יום הכיפורים. זה היה פתיחה לסיפור, יכול להיות שזה משך שנים רבות. יום אחד, תמיד העלילה הדרמטית מתחילה להתגלגל מיום אחד, משחתו השמעתה, השמועה, הלימוד בבית המדרש, השמעתה זה משהו שחכם שומע בבית המדרש, השמועה משכה אותו, מה? הסוגיה, כן. צריך להיות כתוב השמעתה. השמועה או הסוגיה, יש לו איזה רעיון, משהו יוקד בו, הוא מרגיש שהוא מבין משהו, והוא תכף מפצח איזה סוגיה מסובכת, ושמו ייזכר בתוך התלמוד, הוא לא יכול עכשיו לזוז. גם הלשון משחתו שמעתה, יש כאן כמעט לשון של נקבה, אפילו שהשמועה היא לא ישות, אבל יש הרגשה של איזה משהו אירוטי שהוא נמשך בו, שאנחנו יודעים שתלמידי חכמים מדברים על התורה כאילת אהבים וכולי, כאיזה מין ישות שמאוהבים בה, שעובדים בשבילה, שרוצים להיות צמודים אליה. דווקא ביום שצריך לצאת חזרה הביתה לערב יום כיפור, הוא נמשך אל השמעתה והוא לא יכול לעזוב. יכול להיות שהוא אומר לעצמו, לא נורא, אני אבוא מחר, אני אבוא אחרי החגים, אני אשאר לסוכות, זה בשבילה אני עושה את זה, תלמוד תורה זה נורא חשוב, לא בשביל עצמי. אני לא יודעת מה הוא אמר לעצמו, אבל הוא לא יצא. הוא כרוך בסוגיה, בישיבה. עכשיו אנחנו עוברים עם המצלמה הדמיונית שלנו, לכפר, לאישה, לבית. היא יודעת שהוא בא פעם בשנה לערב יום כיפור, אז מה אתם חושבים שהיא, באיזה מצב היא? מה היא כבר עשתה? מה? אני גם לא רואה, גם לא שומעת. תהיו נדיבים, כל רם. התכוננה, תנו דוגמאות, מה? הלכה למספרה, עשתה ציפורניים, גבות, שכי, זה נכון, שערות. מה עוד? מקווה, נכון, זה מזכיר באמת את דבורה ברון. לא חשבתי על זה, זה מאוד מאוד דומה. הלכה למקווה, יש כאן ציפייה, היא בטח סדרה את הבית, ונקטה ושיפצה וצבעה, ואם יש ילדים אז הם לבושים בגדים חדשים. זה היום פעם בשנה שהגבר בא ויראה אותה ויהיה גם לה בעל לבוא איתו. אני חושבת שכולנו בארץ מאומנים בלחכות ביום שישי לאחים, לחברים, לבני זוג, הציפייה הזאת. היא מחכה, ועכשיו הסיפור אומר, נורא יפה, נורא בעיצוב מינימלי. המספר רוצה לתאר איך היא מחכה. אז הוא אומר, הייתה מצפה אשתו, אני אומרת את זה עכשיו בארמית, השתעתי, השתעתי, עכשיו הוא בא. אבל תשימו לב שבהשתעתי יש נשימה. ההרגשה הזאת שכל טלפון זה בטח הוא.
וכל פסיעות רגליים זה בטח הוא, וכל אס-אמס זה בטח הוא, וכל נקישה בדלת זה בטח הוא, וזה יכול להמשיך שעות ככה, שהנשימה כל הזמן מחכה ומצפה, עכשיו הוא בא. עכשיו הוא בא. המצב הזה להיות בציפייה, חלק מגורל הנשים באופן די מסורתי, הוא מצב מאוד כואב, מאוד קשה. במקום אחר, בגמרא, מסכת פאה, אומרים לבעל השדה שצריך לגמור, לקצור שדה ולהשאיר פאה לעניים, אומרים שם, כשאתה גומר שדה, עבדת חודש, אתה גומר, אני יודעת מה, את השקדים שלך, או את הכותנה שלך, או את החיטה, ואתה כמעט מגיע למעשר, אל תגיד, עכשיו אני אלך הביתה, נתקלח, נאכל משהו, ואז אני אקצור את המעשר ואתן לעניים. וכתוב שם בפאה, שמה הם ישבו בשדה ויגידו, השתעתי, השתעתי. ממש אותה לשון. כלומר, אם אתה לא מחלק את המעשר, הם באים, הם יודעים שעוד מעט נגמר שדה, הם לא יוכלו לזוז, הם יהיו נעולים בציפייה המשפילה הזאת של מתי הוא יחזור מהבית ומי יהיה ראשון בתור. אל תעשה את זה. זה מעניין חזרה לכאן שהיא עומדת ואומרת, עכשיו הוא בא. עכשיו הוא בא. עכשיו גם ערב יום כיפור, כל העיירה או כל הכפר מתנקה ומתאהר ומתכונן, אפילו אנחנו יודעים בימינו שהכל כל כך מודרני, בכל זאת מרגישים חזק מאוד את ערב יום כיפור. בתל אביב זה ממש יום של חסד, מה? עוד לא, בבוקר, ואחר כך. אבל יש אגב הבחנה מאוד מעניינת בסיפורי האגדה, ישנם, אני חושבת, תריסר סיפורים או יותר, של ערב יום כיפור, של הזמן הזה, בין ירידת היום לסעודה מפסקת. זמן מאוד קצר, שבו עובר הגיבור של הרבה מאוד סיפורים, מעין אולטרסאונד נפשי, מעין כמו שנכנסים בשדה התעופה, ומצפצפים או לא מצפצפים, כאילו ערב יום כיפור הוא מין שער כזה, שמי שעובר ולא מצפצף, זוכה לעוד שנה, בסיפורי ההגדה של התלמוד, מי שמצפצף מת באותו הרגע. ישנם כמה גיבורים שנשארים על הרצפה של ערב יום כיפור ולא מגיעים לעולם לסעודה המפסקת, או לפעמים הם נחנקים בסעודה המפסקת, אבל זה רגע של דין, של מתח גדול, של קדושה עזה. גם אני נורא מפחדת בערב יום כיפור. מאז שאני הייתי ילדה, זה יום מבחינתי מטיל אימה. לעומתו, מי שעובר כבר בוקר יום כיפור, אולי בגלל שהבטן נחה וריקה, יש בו איזה חסד. ואני באופן אישי, אני אומרת לכם כתל אביבית, זה קצת מסוכן פה בקהל כל כך ירושלמי, אבל יש משהו מקסים לראות את נתיבי הילון על ששת נתיביהם, כמו שאומרים בתלמוד, לראות את ערוות הים, לראות אותם נקיים, וילדה קטנה על תלת אופן נוסעת מול הכיוון. זה איפה בעולם אפשר לראות דבר כזה? בוקר יום כיפור, גברת הקטנה, ויש איזו הסכמה חברתית שזה בטוח. טוב, אז עכשיו הוא בא, עכשיו הוא בא. עכשיו, מרכז הסיפור, אתם רואים הסיפור מעוצב כמו שעון חול, המותניים הדקים שלו, המרכז שלו, לא בא. מתי היא מבינה שלא בא? מגיע החג, כלומר, מה שומעים? מן הסתם שומעים שופר, שזה הרבה יותר סימפטי מהצפירה, שאנחנו אף פעם לא מבינה למה בחרו בצפירה להודיע על שבת וחג, אבל שומעת שופר, היא מבינה שכבר אף אחד לא יבוא, לא יבואו גמלים, סוסים, שיירות, הוא לא יכול להגיע. אם הוא לא הגיע עד עכשיו, הוא לא בא. מה פירוש שהוא לא בא? למה חולשת דעתה? עוד שנה שלמה, מה? אכזבה נוראית. אולי קרה לו משהו? ויש כאן איזה בגידה בחוזה, נכון? יש כאן איזה הסכמה ביניהם. אנחנו יודעים מסכת כתובות בסוגיה שבתוכה הסיפור הזה מופיע, שלגבר אסור להתרחק מאשתו לכל כך הרבה זמן, אלא אם כן היא נותנת לו רשות. ורב הראש הישיבה אומר להם שם, יש חכמים שיצאו לשנתיים ושלוש, אבל הם עשו מעשה בנפשם. כלומר, אתם מסכנים את החיים שלכם אם אתם עושים את זה. אני ממליץ שלא תעזבו את הנשים לבד לתקופות כל כך ארוכות. אז היא נתנה רשות כנראה.
והוא, כמו שאת אמרת קודם, כל ערב יום כיפור מגיע על השנייה האחרונה לקבל עוד פעם רשות. הוא מושך את הרשות הזאת עד הסוף, הסוף, הסוף שלה, אבל מגיע ומקבל שוב רשות. והשנה הוא לא בא. חלשה דעתה, הורידה דמעה מעינה. זה גם כן עיצוב מאוד מדויק. היא לא צורחת, היא לא בוכה, היא לא מייללת. זה לא קורה לה, אלא היא באופן פעיל מורידה דמעה אחת. יש כאן משהו מאוד מאוד מאופק, אבל היא נשברה. היא חולשת דעתה, הברית הופרה, הוא לא חשב עליה, הוא העדיף את הלימוד, והיא מורידה דמעה אחת. עכשיו אני צריכה שתדמיינו מסך מפוצל לשניים. בצד אחד של המסך היה יושב על הגג, תחשבו על הישיבה של מחוזה, על הגג יושבים כמה חכמים בבגדי לבן, כמלאכים, לא אכלו ולא שתו ורק לומדים תורה. ראיתם בחוץ יש ירח מלא, אז גם יום כיפור זה 10, כבר יש ירח, והם מרגישים, הוא מרגיש מאוד רוחני, מאוד קרוב לשמיים, קרוב לאלוהים, הוא לומד תורה, הוא לגמרי ניצח את הצד הגופני. זה צד אחד של המסך, אני עוברת לצד השני. בצד השני אנחנו רואים קלוז-אפ של פנים של אישה, אבל ממש פנים גדולות מאוד, קלוז-אפ מאוד מאוד קרוב, ובעין שלה יוצאת דמעה ונוזלת מהעין על הלחי. התנועה הזאת של הירידה של הדמעה מהעין על הלחי, בצד הזה של המסך, באותו קצב שהדמעה מתגלגלת על הלחי, פתאום נשבר הגג במחוזה, ורב רחומי נופל, כמו שנופל את הדמעה, עד הרצפה ונחה נפשו. שזה בלשון, באחת הלשונות האפשריות בארמית, מת. נחה נפשו, נפטר. מה הקשר בעיניכם בין דמעת האישה לשבירת הגג? אתם פה? האם יש קשר? ליבה מנבלה, מעניין. שיש עונש, כלומר, זה מעניין, זה קורה, נאמר, בארץ ישראל, וזה קורה בבבל. אז אין קשר נסיבתי. אבל את אומרת שיש איזה קשר מוסרי בין הבכי שלה לבין המוות שלו. באופן ספרותי, מה הקושר ביניהם? הירידה, התנועה הזאת, נכון. המחשבה שהוא עוד יותר קדוש מבן אדם, ובעצם הוא פחות מבן אדם. אבל תחשבו גם על השם הזה שאמרתם קודם, מה זאת אישה בארמית? בית. אז אם היא מעורערת, אם היא לא יכולה יותר להחזיק, הגג נופל. בעצם, באופן מטאפורי, אומר הרב המדהים הזה שכתב את הסיפור, שהוא אנונימי ואני לא יודעת מי הוא, אבל ברור לי שזה אחד מרבני, אנחנו נחשים, חושבים, פומפדיטה, מאה חמישית לספירה, בכל אופן רב בבלי, כותב סיפור לחבריו הרבנים הבבליים, ואומר שם ברגישות פסיכולוגית כל כך גדולה, הוא אומר, כשאנחנו חושבים שאנחנו נורא גבוהים ונמצאים על הגג, אנחנו בעצם עומדים על מישהו. ואם אנחנו לא נראה שהמישהו הזה כבר לא יכול לשאת אותנו, אם אנחנו נגזים, הוא ייתן לנו שפיל, זה יכול להיות אמא שלנו, זה יכול להיות הבן זוג או הבת זוג, זה יכול להיות הילדים שלנו, זה יכול להיות העוזרת, זה יכול להיות המתרגל, זה יכול להיות כל מיני אנשים. אפשר, הפקידה, אפשר למשוך אותם, הם ייתנו לנו, הם בעדנו, הם אוהבים אותנו, אבל אם נעבור את הגבול של החוזה האמיתי בינינו, ואם הם תחלש דעתם, כל הגובה הזה שאנחנו מאמינים שאנחנו נמצאים בו, גובה רוחני או גובה של קריירה, פח, אנחנו ניפול על הרצפה ונזכר שבעצם זה לא שלנו, אנחנו בעצם על כתפי מישהו אחר שנושא אותנו. הסיפור הזה הוא סיפור ערב יום כיפור,
ככה מעייפים, גם בגלל שהוא מביא אותנו להרגשה הזאת, שזה רגע, אני לא רוצה להגיד מסוכן, כי אני לא רוצה להפחיד את עצמי ואתכם, אבל רגע מאוד מרוכז, מאוד מדויק, צריך לבוא אליו, צריך לבוא אליו נכונים, צריך לשים לב, והם לא מדברים על בעיות תיאולוגיות, מדברים על הבעיות האנושיות הכי פשוטות, כמה אני רגיש למי שחי לצידי, למי שבעצם עומד שם מאחוריי, נותן לי את האפשרות לעשות את מה שאני עושה. אני מרגישה, מאז שאני למדתי את הסיפור הזה, שהוא גם, אני מקווה שזה גם יהיה לכם, שהוא פתאום חוזר ופוגש אותי בכל מיני מקומות בחיים, שאני אומרת, אתם יודעים מה, עד כאן, אני מפסיקה פה, אני מפחדת שהצד השני לא, שלא תחלש דעתו. תודה רבה לכם, יישר כוח. אנחנו נמשיך בשלושה שירים עם אודליה דהן ורועי חן. סתיו יהודי, סליחה, סתיו, סליחות, ושיר שלישי שלא יהיו לנו את הטקסטים בגלל שזה שיר שאודליה בחרה, העיר באפור, ייתן לנו קצת מרוח פריז בסתיו, ואחרי שלושת השירים רות תחזור לעוד לימוד, ואחר כך יהיה לנו קונצרט יפה של חזנות, שבסופו יש הפתעה, אז אל תברחו. בבקשה. כבר נושרים העלים בסדרות וגנים, כבר רוחבות במרום שיירות עננים, וכוכב אחרון שם נחבא אל כלה. כבר יצאו לדרכן אחרוני ציפורים, ונסעו הניתן אחרוני השירים, ופורט רק הרוח באלפי מיתריו. סתיו, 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 מפליגות אוניות בימים רחוקים, מפליגות, מפליגות אל העין אופקים, נאבק לא יכול עוד הים לגלה. סתיו, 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 כבר שוקעת העיר בשתיקה עמוקה, עוד נושא בליבו מן תפילה עתיקה, עוד נושא בליבו החלשה, החלשה. סתיו, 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 עייפים ולאים בגנים הצללים, והכל קודומם, נעתקו המילים, כבר עיני סתיו, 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 הלילה הבא אל האור.
חושך את כל הדברים בתק הלילה הבא אל הרוח להראות לו בחושך את כל הדברים ולמדתי שלכל ריס וציפורן ולכל שרה בבשר החשוף וריח ילדות ריח דבק ואורן וניחוח לילו של הגוף של הגוף אם היו עינויים הם הפליגו אליך מפרסי הלבן אל האופל שלך שאראה לך
את העיר באפור. אפשר להגדיל? לא זה? כן. טוב, אני... עוד סיפור קצר, מסכת יומא בתלמוד הבבלי. הסיפור הקודם היה בבבלי כתובות, סמך ב', ואנחנו ביומא פייזיין עמוד א'. רב, קודם אנחנו פגשנו אותו? לא. רב, זה לא רבה, איש אחר, רב. אבל אימילתא בעדי האות הבכה. לא עתה לקמי, במעלה יום הדחיפורי אמר, איהו איזיל לפיוס אלי, איזיל אנה לפיוס אלי, פגע בי רב הונה, אמר לי, להיך כאזיל מר, אמר לי, לפיוס אלי פלניה, אמר לי, אזיל אבא למקטל נפשה, אזל וקם אילווי, הווייתי וקפה לי רישה, דלי עיני וחזיי, אמר לי, אבא את, זיל, לת לי מילתא בעדך. בעדי, או רגע, אני צריכה את השורה האחרונה, בעדי דקה פלי רישה, איש מתגרמה, ומחי בקוי וקטלי. עברית, רב, הייתה לו מילתא, הייתה לו עניין, דבר, איזה unfinished business, היה לו איזה ריב, אנחנו אפילו יודעים איזה, בגלל שבמקום אחר בגמרא מספרים שהוא היה צריך לחכות בתור, ולא רצה לחכות בתור, וכן חיכה בתור, עם אותו טבח, טבח בארמית זה קצב. שימו לב איך אנחנו פותחים רב מצד אחד, איך אנחנו מדמיינים אותו. זה כאן, הוא גבוה, הוא לבוש חלוק נקי, בדרך כלל לבן, אצבעות של פסנתרן, אדם מאוד איש רוח כזה, ידיים לא של עבודה פיזית, משהו עדין ויפה, כל אחד דמות התלמיד חכם החביבה עליכם, איש נאה. לעומתו הטבח, כלומר הקצב, אם אני תיארתי את הרב בצבע לבן לבוש לערב יום כיפור, איזה צבע הקצב? אדום. הוא איש שכולו גוף, הוא, אני מתארת לעצמי אותו איש חזק, גוץ לא גבוה כמו רב, מלא לכלוך של דם, הוא חי בבית ה... מטבחיים, הוא שוחט בהמות, הוא... זה לא עבודה אלגנטית במיוחד. והטבחים בסיפורי האגדה, יש אפיונים לדמויות משנה שאין להם שם פרטי כמו רב, אז כובס למשל זה מאוד נמוך בהיררכיה, תמיד יש לו ריח של שתן כי הם היו מחבסים, כמו באוקיונומיקה בחומרים כאלה, לכל מיני אפיונים יש, לכל מיני מקצועות יש אפיונים שונים. טבח הוא תמיד מסמל את משהו גס ואלים ומלוכלך, כמעט ההפך מתלמיד חכם. ולרב היה הקפדה על אותו הטבח, הוא לא נתן לו כבוד כפי שהוא הרגיש שמגיע לו. הגיע ערב יום כיפור, רב מחכה למה? שהטבח יבוא ויבקש סליחה, כי ערב יום כיפור בישיבה אומרים, חייבים, כל מצוות בן אדם למקום יום הכיפורים מכפר, ומצוות בן אדם לחברו אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו. אז הוא יושב מחכה באשתה עתה בבית, שיבוא הטבח ויבקש סליחה, והוא יסלח לו והוא יהיה נקי לערב יום כיפור והכל יהיה בסדר. אלא מה? הטבח בכלל לא בא, עוברות השעות, עוד מעט צריך לאכול סעודה מפסקת, והוא לא גמור, הוא לא נקי, משהו מסובך, הוא לא רוצה להיכנס. יש עניין כזה עם המצוות, לפחות ככה שמעתי, וחכמים, אלו שכותבים את הסיפורים, מכירים את זה היטב, שלפעמים המצווה בעצמה כבר, זה כבר לא עניין אישי, זה לא בעניין עם הטבח, הוא צריך לגמור עם העניין הזה של לבקש סליחה, זה, אחרת הוא לא יכול להמשיך במהלך ה... יומה, מהלך היום, הטבח לא מגיע. אז הוא אומר לעצמו, הוא לא בא אליי, אני אעשה ג'סטה,
אני אבוא אליו. אני כל כך צנוע, שאני אלך לטבח הבזוי הזה, אפילו שאני רב, ואני כל כך מפורסם שקוראים לי רב, אפילו לא קוראים לי בשם הפרטי שלי, ואני ראש ישיבה, אבל אני אלך אליו, ואני אפייס אותו, ואני... אבא שלי היה אומר, בעיקר על לבוא לבקר אותו, הוא אמר, זה מצווה אהבה. לא סתם מצווה. זה יהיה בקשת סליחה אהבה. בדרך הוא הולך בעיר, לכיוון של הבתים הפשוטים יותר, איפה שהטבח גר, ובדרך פוגש בו, פוגע בו, אומרים בארמית, רב הונה, איש אחר מהבית מדרש, קולגה שלו. רב הונה שואל אותו, לאן הולך אדוני? ורב עונה לו, אני הולך לבקש, לפייס את הטבח ההוא. אתה זוכר שהיה לי עניין איתו והוא לא זה, אז אני, ערב יום כיפור, אני הולך לפייס אותו. ואז רב הונה פונה אלינו, אל הקהל, מעל ראשו של רב, ואומר, או שאומר לעצמו, לא יודעת אם זה סרט צרפתי כזה שחור לבן, אומר לעצמו, אבא הולך להרוג בן אדם. אבא זה השם הפרטי שלו, הם חברים, אז הוא קורא לו בשמו הפרטי. הולך אבא להרוג בן אדם. למה רב הונה אומר את זה? הרי רב אמר, אני הולך לפייס אותו. מה? נשמע משהו טוב, אבל רחוק. מי אמר משהו? הוא יביך את הטבח. זאת אומרת, משהו באנרגיה שרב הונה קולט מרב, אפילו שהוא אומר, אני הולך לעשות מצווה של פיוס, הוא קולט איזושהי אנרגיה מאוד מאוד, מה? שלילית, אלימה. כאילו, jolly good time, I promise, יש בדיחה כזאת. אני עכשיו אפייס אותך. אתה לא תפרה לי לפייס אותך. וזה גם משהו כמעט לעשות ממנו חפץ, כי אתה עכשיו תעמוד ותסלח לי, ותבקש ממני סליחה, או תסלח לי, אני, זה מאוד לא אישי. טוב, הולך, רב הונה עבר את הבמה, אמר לנו, אני לא יודע איך הדבר הזה ייגמר, זה נראה לי שיגמר לא טוב. רב הונה נעלם, אנחנו ממשיכים עם רב, הוא מגיע אל בית המטבחיים, איפה שעובד הטבח, מגיע לדלת, נעמד בדלת, הטבח עובד בשיא, זה הראש אואר שלו, שעות לפני יום כיפור, כל הגברות באות לקחת בשר טוב, טרי, כבש, והוא בוקע, זה לא נעים לתאר, אבל זה העבודה שלו, יש לו סכין גדולה והוא חותך איזה חיה מסכנה, מה יש שם? בהמה. הוא בוקע ראש של בהמה, ובדלת עומד הרב הצחור, שמתעסק בעניינים רוחניים ורוצה לגמור איתו עניין. הוא מרים את העיניים שלו, הוא אומר, אתה רב, לך מפה, אין לי דיבור איתך. ואז תוך כדי שהוא אומר לו את זה, במקרה, בבקיעת הבהמה, קופצת בטעות עצם מתוך הבהמה, נכנסת לו בצוואר, הוא מאבד דם ומת. נשמטה עצם, יקטה בצווארו והרגתו. עכשיו יש לנו מצב של רב רגע לפני יום כיפור, עם מה? עם מת. זה לא המצב האופטימלי להיכנס בערב יום כיפור בתומעת מת. זה גם לא כל כך סימפטי, כי בעצם אנחנו מבינים שהוא גרם לזה, שיש לו אחריות על זה. אני מקצרת מאוד שיהיה לנו זמן ומקום לחזנות, אבל אני חושבת שמה שכל כך נפלא בסיפור הזה, זה אומר דבר מאוד רדיקלי ומאוד, אני תמיד מתפעלת מאוד מחכמים שהם ביד אחד כותבים את הלכות יום כיפור, שצריך לבקש סליחה, וצריך להגיע לארוחה, וצריך כל הדברים, וביד שמאל הם כותבים סיפורים שבעצם אומרים, אמנם צריך, אבל יש מצבים, אם הבן אדם אומר לך, אין לי דיבור איתך השנה, תעזוב. אמנם זה לא נעים, זה מגרד, זה... יש הרגשה לא טובה, אם יש מישהו שעוד כועס עליך, ואתה לא מצליח לגמור איתו, זה בדרך כלל במשפחה, וגם צריך לאכול ביחד ראש השנה, והיא פעם, ואתה כבר שכחת על מה זה, ואתה רוצה כבר לגמור את זה. אבל אם הוא לא, אם הכעס לא בשל להיגמר, תעזוב אותו. כי לפעמים מרוב רצון טוב לפייס,
בעצם אתה תהרוג אותו. הכבוד הזה למצב הלא הלכתי, למצב הלא לא יפה, לא נעים, המצב המציאותי הזה, זה סיפור מאוד מודרני, שאדם כועס, ובסופו של דבר מתהפכים כאן היוצרות, אם בתחילת הסיפור היינו עם רב, בעצם בסוף הסיפור אנחנו מבינים שמי שהיה עם תבונת לב יותר גדולה היה הטבח, שאמר, אני לא מוכן עוד, עזוב אותי, לא נדבר השנה. ורב שלחץ על זה בעצם מצא את עצמו עם ידיים מגועלות בדם בערב יום כיפור. מצטערת שאני מסיימת ברוח לא כל כך אופטימית, אבל תודה רבה. אנחנו נמשיך בקונצרט. אני שמחה להזמין את החזן אבן כהן. החזן אבן כהן הוא החזן של קהילת הראל בירושלים במרכז העיר. זו הקהילה הראשונה של התנועה הרפורמית בארץ. הוא בוגר מכון תל אביב לחזנות. ובין המורים שלו היה ריימונד גולדשטיין, שמלווה אותו בפסנתר. הוא כתב את כל העיבודים. וריימונד, אני לא זוכרת אם זה היה 35 או 40 שנה, כשהוא עלה לארץ, הוא התחיל את הקריירה שלו פה בספרייה למוזיקה, שעוד לא הייתה שם, הייתה פה, והוא עד היום יועץ נאמן לכל ענייני החזנות, נחשבת בארץ ובעולם. אז זה ממש כבוד גדול שנשיר קצת ונשמע סליחות מפי החזן אבן כהן וריימונד גולדשטיין. בבקשה. Oh, yeah.
Oh,
Thank you.
סוף את כל מהות, עמי היפים
יפים כמו את הפרי ואת הבר. האדמה היא אפורה מתחת לשלפים ואין לה עוד לתת לך דבר. אסוף את המעשים, את המילים והאותות כמו יבול ברכה גבר ניסת. אסוף את הבריחה אשר גמלה לזיכרונות של קיץ שחלף בטרם אה. אסוף את כל מרון עניה היפים כמו את הפרי ואת הבר. האדמה היא אפורה מתחת לשלפים ואין לה עוד לתת לך דבר. ואין יותר גימול חולם על שיבותו ואין יותר נדרי בשרי. רק הבטחת הרוח כי הגשם בעיתו יכולן את הפרה בתום תשרי.